בן אדם שכל היום חושב שבורא עולם טרח, יש מצב שהוא אוהב את הקדוש ברוך הוא? הוא יכול להגיד בפה, אני אוהב אותך ריבונו של עולם, חרת בלת. יש בני אדם, אמר לי הרב, אני אוהב את בורא עולם, אבל. למה אבל? מה זה אבל? יום אחד, אחד בשיעור אמר לי הרב, אני אוהב, אז תסתכל עליי, אני עם בורא עולם כבר יש לי מערכת יחסים ארוכה, אני אוהב אותו יום אחד. אבל יום אחד, מישהו יצא עליו. הוא בא לאיזה בית כנסת לסדר כמה בורקסים וזה, ומישהו יצא עליו. אצלי בורא עולם, אני עושה לו פה סעודות, וזה מה שמגיע לי. שמה תורה שלי, אתה לא אוהב את הקדוש ברוך הוא. ואנחנו מצווים בתורה הקדושה, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. אחים שלי, אהובים שלי, איך אפשר להגיע לבורא עולם, לאהבה גדולה לבורא עולם, אם אתה לא מבין שהוא אוהב אותך והוא אוהב רק להיטיב לך? אם אנחנו לא נדע ולא נבין שהקדוש ברוך הוא מטיב לנו, השתבח שמו לעד, כפרה על בורא עולם שמטיב לנו ונותן לנו חיים, נותן לנו בריאות, נותן לנו שכל, נותן לנו עולם שלם, והוא רוצה בטובתנו כי הוא ברא אותנו להטיב לנו. אם אני מבין שהוא אוהב אותי, אז אני אוכל לאהוב אותו בחזרה. אבל אם אני לא מבין שהוא אוהב אותי, איך אני יכול לאהוב אותו? אם אתם חושבים שבורא עולם היכה אתכם בחיים שלכם, לא תוכלו לאהוב אותו. אי אפשר לאהוב מישהו שמכה. אי אפשר לאהוב את בורא עולם אם אתה חושב שהוא רק מרע לך. אישה רווקה שעוד לא התחתנה וחושבת שבורא עולם חס ושלום עושה לה רע, היא לא יכולה לאהוב אותו. מתי היא תוכל לאהוב את בורא עולם? ברגע שהיא תבין שמה שקרה איתה זה הכי טוב בעולם בשבילה. הכי טוב בעולם. מה שקרה לך עד היום זה הכי טוב בעולם. אני ראיתי נשים שהתחתנו בגיל צעיר, אבל סובלות עד עצם היום הזה. בורא עולם מנע ממך את הסבל הזה. אני לא יודע להסביר כל דבר, אבל אין לי ספק שהוא עשה רק לטובתך. ביום הזה שתדעי שהמבנה של האישיות שלך, כל הטוב שבא לך בחיים זה ממנו התברך, והוא רוצה רק להטיב לך. ביום הזה תוכלי לאהוב את הקדוש ברוך הוא ולהגיד לו, ריבונו של עולם, אני אוהב אותך.